דקה ל, מה שחשוב לפני החדשות. בתקופת מלחמה ובמצבי לחץ וחרדה, יש נטייה להגברת צריכה של חומרים ממכרים כמו תרופות הרגעה ואלכוהול, והסיכוי לפתח תלות גבוה מתמיד. תחושת מצוקה, אי שקט, מתח והפרעות שינה הן טבעיות ונפוצות. בחיפוש אחר הקלה ונחמה בתקופה זו, יש סכנה לשימוש מופרז בחומרים ממכרים, העשוי להוביל לפיתוח תלות ולפגוע בהתמודדות הטבעית והבריאה. זוהי קריאה עליכם להימנע משימוש מופרז. למידע נוסף, ica.org.il. מוגש כשירות לציבור על ידי המרכז הישראלי להתמכרויות ולבריאות הנפש.